Recording in progress. ערב טוב, זה כבוד גדול עבור מדרשת יהודה מניטו להציע לכם ערב לימוד לרגל הזכרתו ה-27 של הרב לאון יהודה אשכנזי מניטו. ראשית כל אני רוצה להעביר לכם מסר מהמשפחה.
יש עלייה לקבר ביום שישי הקרוב, בשעה 8:30 בגבעת שאול, תהיו ב8:30 בחניון בגבעת שאול. אז תזכירו, זה חשוב. דבר שני, אנחנו מארגנים את האזכרה בשתי פעימות, הערב בעברית, ואנחנו מאוד שמחים להזמין הרב דוד בן עזרא וחיים רוטנברג. הרב חיים בן עזרא הוא תלמיד מובהק של מניטו, הוא גם רב של הקהילה אורות יהודה, על שם מניטו דווקא, וחיים רוטנברג, כפי שאתם יודעים גם, בזכותו הציבור הישראלי מכיר את מניטו, כי הוא הוציא לאור הרבה ספרים על בסיס קלטות של השיעורים של מניטו, שתאמינו לי זה לא קל, וזה ממש חשוב. לפני זמן די רב, אפשר לומר, נדמה לנו שזה זמן רב עכשיו, קבענו שהנושא המתבקש זה אחדות העם ואיחוד הערכים. והנה פרצה מלחמה, ולא עלה בדעתנו להחליף נושא. אפילו ששמענו שלפי המתמטיקה, סוד המתמטיקה העברית, יותר מ100% התגייסו, גם בנוכח מצב כזה, לא מצאנו לנכון להחליף נושא. כי אחדות העם בעת המלחמה זה לא מספיק. לכן צריך גם איחוד הערכים, וזה על זה שידברו הערב, החשיבות של איחוד הערכים לאחדות העם, שידברו הערב חיים רוטנברג והרב דוד בן עזרא. בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. לפני שנתחיל את הדו-שיח בינינו, אני חושב שנסכים שנינו להקדיש את הדברים שאנחנו הולכים לומר לעילוי נשמות הקדושים, קדושי עליון, שנרצחו באותם תנאים שאנחנו מכירים, גם לרפואה של הפצועים, להצלחה של החיילים ולהחזרה בריאה ושלמה של כל החטופים למיניהם. אמן, כן יהי רצון. כשאני חשבתי על הנושא הזה, איך להציג אותו, אני בסוף החלטתי לחזור למקורות. מה זה המקורות? אפשר לעשות כמובן ניתוח סוציולוגי, פוליטי של המצב, אבל לא חושב שבשביל זה התכנסנו. אני נזכרתי בדברים שאני כתבתי בשם מניטו בכרך השביעי של סוד מדרש התולדות, למי שירצה לעיין. יש פרק שנקרא קהל עמים, ושם מניטו אומר דברים מאוד חשובים בעמוד 122 בספר, כאשר הוא למעשה נותן לנו הגדרה, אני הייתי אומר הגדרה תורנית של האתגר שעומד מול העיניים שלנו. והוא מצטט גמרא במסכת הוריות בדפי עמוד ב', והגמרא שואלת שאלה פשוטה מאוד. יש איזשהו ביטוי בתנ"ך שחוזר על עצמו, כאשר למשל יעקב מדבר ומברך את יוסף לפני מותו, הוא אומר, ונתתיך לקהל עמים, קהל עמים. והגמרא מבינה שזה תרתי דסתרי, או קהל שזה אחד, או עמים שזה ריבוי. אז איך אפשר לדבר על ישראל כקהל עמים? יש משהו שלא מסתדר לגמרא, והגמרא שואלת שאלה מאוד מעניינת, וכך היא אומרת, רבי יהודה ורבי שמעון, שבט אחד בעיקרי קהל מנהלן. איך אפשר, מאיפה, מה המקור לומר ששבט אחד בלבד, לבד, ראובן לבד, הוא נקרא ישראל. אותו דבר לגבי יהודה,
אותו דבר לגבי שמעון, אותו דבר לגבי לוי וכו'. איך אפשר להעלות על הדעת דבר כזה? הרי אנחנו יודעים, יש י"ב שבטים שהם י"ג. אז איך אתה יכול להשתמש, אתה יעקב, בביטוי כזה שנותן לנו להבין ששבט אחד יכול לראות את עצמו כאילו הוא לבד ישראל. זאת השאלה של הגמרא. והגמרא באמת מביאה פסוקים, אנחנו לא נלמד כרגע את הסוגיה עצמה, אבל אנחנו צריכים לחשוב על השאלה, עצם השאלה. אנחנו חושבים שיש כאן סוגיה מודרנית של ימינו, אבל אם הגמרא שואלת כבר את השאלה, אז זה אומר שלפני כמעט 2000 שנה כבר הייתה השאלה על הפרק, ושזה דבר שהטריד את חכמי ישראל לגבי כל הדורות, שאלו את השאלה הזאת, לאורך כל ההיסטוריה של עם ישראל שאלו את השאלה. האם אין כאן סכנה מוחשית, שמישהו מתוך כלל ישראל יחשוב שהוא הכלל כולו? או במילים אחרות, איך אפשר לבוא ולהגיד, כל האמת אצלי, אין שום דבר אמיתי אצלך, האופן שלי להיות ישראל, הוא האופן בה"א הידיעה, ואין בלתו. זאת השאלה. ואנחנו יודעים שמניטו למעשה במהלך כל החיים שלו, דן וחזר ודן בשאלה הזאת. כי זה הטריד אותו. מה הוא ראה? הוא ראה שבאמת במהלך הגלות, כדי לשרוד, אנחנו, בעקבות ההנחיה של חז"ל, אימצנו דגם מסוים להיות יהודי. ומי שלא התיישר לפי הדגם הזה, לא שרד. אם זה לא הוא, אז תוך 3-4 דורות והוא נעלם. ומה זה הדגם הזה? מה שמניטו היה אומר, זה הדגם של היהודי הדתי, הנאמן לשולחן ערוך. אתה שומר שבת, אתה שומר הלכות טהרת המשפחה, אתה אוכל כשר, אתה הולך לבית הכנסת, זה המסגרת שלך. אתה פורש מהמסגרת הזו, זהו. ומה אנחנו רואים לפני 200 שנה? שהחבילה הזאת מתחילה להתפרק, ומתחילים להופיע אופנים שונים להיות יהודי. בגדול 3. אחד, הדתי שממשיך בכיוון הזה. השני, מי שרואה בארץ ישראל ובארץ ישראל בלבד ההגדרה של מה זה להיות יהודי. והשלישי, מה שאפשר לקרוא איזושהי תרבות כזאת שאותם אנשים שקוראים לעצמם יהודים מזדהים עם התרבות הזאת, והתרבות זה יכול להיות קצת אוכל פה וקצת שירים וזה, אבל לא הרבה מעבר לזה. ומאז עם ישראל למעשה התפלג, כל אחד הלך לכיוון מסוים. מניטו היה אפילו אומר שמאוד מעניין לראות שאפשר לסווג את הארגונים השונים שקמו בתוך עם ישראל לפי הכיוונים האלה. יש כאלה שעסקו רק בצד החברתי, בצד הלאומי ובצד הדתי, וכל אחד בחר במשהו. אבל מישהו שאמר אותה סיסמה שמניטו אימץ, עם ישראל עם תורתו בארצו, כמעט ואין. ולכן אנחנו היום חווים למעשה אחד מהגלגולים, לפי מה שאני מבין מדבריו, אחד מהגלגולים של התופעה הזאת שמלווה אותנו כבר כ-200 שנה, יכול להיות אולי בצורה יותר קיצונית, יותר חריפה, אבל אין כאן חידוש ממש, אלא יש כאן ביטוי של מתחים פנימיים שקיימים מאז ומתמיד בתוך עם ישראל, ואנחנו צריכים איכשהו למצוא איזשהו, נשתמש בביטוי הלטיני, מודוס ויוונדי, כדי למעשה לחזור לאיזו שפיות, ושנוכל לחיות ברשות הרבים, כי זה הנושא, הרשות הרבים צריך להיות מוסכם על כולם, איך מתנהגים ברשות הרבים, שבאמת מאפשר לנו להמשיך הלאה ולהתקדם בתהליך שמניטו אפיין אותו, הוא לא היחיד, כתהליך של גאולה עם שלבים מאוד ברורים, קיבוץ הגלויות,
וכולי, ובתוך השלב הזה של קיבוץ גלויות להגיע לתובנה שאנחנו חייבים לצקת ערכים מסוימים שישמשו לחברה הישראלית כיסוד לכל המפעל הזה שאנחנו בונים כרגע. ואני אהיה מאוד מאוד שמח לשמוע את דעת הרב בן עזרא בנושא הזה, מה הוא חושב ואיך הוא רואה את הדברים. תודה לרבי חיים. כאן את הנושא בחברה הישראלית. כאשר הייתי רוצה אני כאן לעשות איזה שני צעדים, שלושה אחורה, עוד יותר. מה בעצם דרישה של ערך האחדות בעם ישראל? ובשלב שני, להשיג אותה. הייתי מקדים במבוא שאני קורא לו השוני הבראשיתי. הבורא ברא עולמו שונה ממנו. כך רצה. כמה בספרים שרבי חיים מפיץ אומר, הבורא הנברא חסר, הבורא אחד, והנברא, הבורא הוא משפיע, והנברא מקבל. השוני הוא כאן יסוד ראשון בבריאה. לכן אמרו חכמים שהמחלוקת נבראה ביום שני. ביום אחר, אלא השוני מביא למחלוקת. כמו שיום אחד זה יום האחדות. ולכן, השם הזה הוא לא חד-גוני. הוא רש באדם על הרגש שלו, התרבות שלו. זה גם עובר לא רק את האדם, אלא כל הבריאה, מדומם, צומח חי. אני חושב שתורתיות של דרווין בעצם, הרי היא רוצה לומר איך שההתפתחות הזו התחילה ונמשכת כל הזמן. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בנתון הטבעי הראשוני בעולמו של הנברא, וזה השוני. התוצאות מהמצב הטבעי הזה נעות מחילוקי דעות לשם שמיים או לא לשם שמיים, עד כדי מלחמות בין אומות לבין בין אדם לחברו. לכן צריך להבין, השוני הוא טבעי, והדרישה לאחדות היא מעל הטבע. ולכן נראה לי מסקנה ראשונה יסודית, נראה לי בזה שהיא תעסיק אותנו בחלק הראשון הזה, הוא שהמכנה המשותף שמחבר אותנו לא הוא העומד לתיקון, והוא לא ערובה לאחדות, אלא השוני המבדיל בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין עדה לעדה, בין קהילה לקהילה, הוא הטעון טיפול ותיקון, והוא שיהיה ערובה לאהבה ואחווה, שלום ורעות. אם לא נדע לנהל את השיח במה שמבדיל בינינו, לא נדע להתחבר. הקדמונים, והם התנאים והאמוראים, השאירו לנו במשנה ובתלמודים אנדרטה ענקית של מחלוקת. בין הלל ושמאי, בין רב ושמואל, בין רבי יוחנן וריש לקיש, אני נותן רק שמות ראשוניים של הדורות עצמם, כאשר כולם אהבו, שיבחו וכיבדו אחד את חברו, למרות שחלקו זה על זה במאות נושאים. ניתן להזכיר אנקדוטה בגמרא של רבי יוחנן וריש לקיש, שהיו בעלי פלוגתא לאורך כל התלמוד. פעם
אמר רבי יוחנן על ריש לקיש במחלוקת ממתי כלי מקבל טומאה, האם מהרגע שהוציאו אותו מן העיבוד שלו באש, או מהרגע שטבלו אותו במים כדי לחזק אותו. מחלוקת. רבי יוחנן יצאה לו פליטה מהפה שלו ואמר ליסטאה בליסטיותי ידע. הליסטים הזה, זה היה המקצוע הראשון של ריש לקיש, הוא מכיר בנושא שלו. ריש לקיש נעלם. מהעלבון הזה הוא נפטר. רבי יוחנן קיבל שוק. עם מי הוא ידבר? הביאו לו רבי נחמיה. ורבי נחמיה, כל פעם שרבי יוחנן אמר איזה רעיון, הביא לו 12 מקורות שהם מאשרות את רבי יוחנן. ורבי יוחנן מבקש ממך, צא מפה. כשהיה כאן ריש לקיש והייתי אומר דעה אחת, היה מביא לי 12 סתירות ממקורות, ולא לאשר אותי, אני לא זקוק לאף אחד. ואומר שחכמים הדגימו לנו איך יכולים לשבת ביחד כשאנחנו לא מסכימים. כי כשמסכימים אין שום צורך לשבת ביחד. ועל כן לא נכתב שולחן ערוך והלכות בנושא, אנחנו יודעים. לכן אני רוצה לתת כמה הנחיות שיעזרו לנו לבנות את האחווה והשלום מתוך המבדיל ולא מתוך המחבר. דבר ראשון הוא האומץ להכיר בחולשות שלי ובכישרונות של השני. אני אתן לכם כאן דוגמה בין משה ואהרון ביום השמיני. כידוע, יום השמיני זה היה יום חנוכת המשכן, אבל קרה בו דבר איום ונורא, והוא מיתת נדב ואביהו. עם כל זה המשיכו את המהלך של הקורבנות. והנה, משה רבינו רואה ששעיר שהיה צריך לאכול, שרפו אותו. דרש משה את שעיר החטאת, והנה שורף ויקצוף על אלעזר ועל איתמר בני אהרון וכולו. ממשיך ופה מיד פונה אליו אהרון ואומר, הן היום הקריבו את חטאתם ואת עולתם לפני אדוני, ותקרנה אותי כאלה ואכלה. ואכלתי חטאת היום, היטב בעיני אדוני? מה אומר הכתוב? וישמע משה ויטב בעיניו. מה הוא אומר לו? אתה צודק. משה רבנו, מי שהוריד את התורה, רואה שהוא טעה. והוא אומר שטעה, והודה בזה. לכן יש כאן יסוד, והוא גדול, להיות מכיר בכישרונות של השני ובחסרונות שלי, ולא בדרך כלל מה שקורה, להפך. דבר שני הוא, מה אני יכול ללמוד מדעותיו המתוקנות, ולא רק מה אני יכול ללמד לו. גם איזו הוראה מן המשנה. במשנה יש מחלוקת בין הלל ושמאי. אתם צריכים לדעת, 150 פעם במחלוקת הזה, מה כתוב? בית שמאי אומרים, בית הלל אומרים. בית שמאי אומרים, בית הלל אומרים. מה הלימוד כאן מהמשנה? שבית הלל היו אומרים תמיד לבית שמאי, זכות קדימה לדיבור. דברו אתם, אנחנו נשלים. ואם כן, בכל מצב, לתת שאתם רוצה בחיבור, כדאי במחלוקת. רבי חיים. אם מותר לי להוסיף. כן, חובה. שואלים מדוע ההלכה נקבעה כבית הלל. כי הם היו מקדימים את דברי שמאי לדבריהם. מה זה אומר? הם חולקים, הם לא מסכימים, אבל הם קודם כל מסוגלים לא רק להסביר טכנית,
את מה שבית שמאי אמרו, כן. אלא לראות את הגרעין של האמת שיש בדברי בית שמאי. ואני חושב שזה אחד מהדברים החשובים כאן במחלוקת. כן, כן. עם כל האמת אצלי, אין שיח, אין דו שיח, אין כלום, מחלוקת שלא לשם שמיים. אבל אם אני מסוגל לראות, קודם כל להסביר, במה השני צודק, כן. אז אולי הוא יהיה מוכן לשמוע את במה אני גם כן צודק. אז כי אני חושב שכאן הנושא של ההדדיות, וזה היה דבר חשוב מאוד אצל מניטו. אחת מהמחלוקות המפורסמות שלו עם לוינס, נושא ההדדיות. הדרישה להדדיות, היא לא קיימת אצל לוינס. מכל מיני סיבות אפשר להסביר את זה. ומניטו תמיד אמר, לא, אם אין הדדיות, אין כלום. זה לא יהודי. למה זה לא יהודי? כי הנחת היסוד בכל מערכת של יחסים, של קשר בין אדם לחברו, זה ההדדיות. אני בריאה, אתה בריאה של אותו בורא. המשולש שמניטו היה מצייר תמיד על הלוח, כדי להראות שבסופו של דבר, שנינו באותו מישור. אז אם אנחנו צריכים להתווכח, וצריך להתווכח, כי כל אחד רואה את צד של המציאות לפי ההסתכלות שלו, מה לעשות? אני רואה בצורה מסוימת, אתה רואה בצורה מסוימת וכו'. אבל אם יש הדדיות, יש שיח פורה, שיכול להביא אותנו בסופו של דבר להסכמה. ומניטו, אני זוכר את זה כמה פעמים, אמר את זה, יש דבר מעניין שמופיע בגמרא כמה וכמה פעמים. מחלוקת, על גבי דורות, דורות על גבי דורות. ואז הגמרא שואלת שאלה אחרת, שמישהו אומר, ההלכה היא כזו וכזו. מי אמר? משה שפיר כאמרת, אומרת הגמרא. משה, יפה אמרת. איפה משה רבינו כאן? איננו. אבל מתוך השיח הזה האמיתי, היכולת להסתכל ולהבין גם מה השני רוצה לומר, יש איזושהי החלטה שמניטו היה אומר, היא בסופו של דבר החוכמה של האומה כאומה. אם אנחנו מסוגלים, וכל אחד עומד על שלו, זה לא עניין של אני מוותר לך, כי פתאום, לא, ממש לא. אלא יש איזושהי חוכמה שעולה מתוך השיח כאשר הוא אמיתי. אני חושב שזה גם נושא, או נקודה שחשוב מאוד להבין כאן. אחרי שמשלימים, ההפרש עוד קיים. בוודאי, זה לא אחידות. כן. זה לא אחידות. בדיוק. לא לחשוב שאחרי שאנחנו מסכימים, אז כעת שנינו מסכימים על אותו דבר. לא, הדעה עוד קיימת. עד כדי כך שהמשנה אומרת, אם יחיד ורבים הלכה כרבים, למה נכון. רבי יהודה הנשיא מביא דעת היחיד? אני לא צריך לו. לא, יהיה דור שבו היחיד הוא שצודק כעת, ותהיה הלכה כמותו. לכן אני צריך לאסוף. אבל אני זוכר, מניטו היה אומר בבדיחה, אתם יודעים, במה בורא שונה מכולם? הוא שיכול לראות את 6 הפאות של הקובייה בפעם אחת. מה שאין אפשרות לאף אחד. מצד שני, אם יש 6 שמסתכלים, כל אחד אומר את הצבע של הקובייה, ואז יש לנו את כל הקובייה לפנינו. לכן, השוני נשאר אחרי השלום. לא שמנסים לבטל אחד כלפי השני בשום פנים ואופן. הייתי מסיים כאן, פעם הייתה איזה כינוס של רבנים, רבני קהילות, שרצו לתת להם כמה עצות איך לטפל בזוגיות של אנשים בקהילה, ופעלתי מאוד מאיזה רעיון. כאשר זוג לא מסכים, אז מציעים את הדבר הבא. מישהו יתחיל, יציג את התפיסה שלו, והשני צריך לחזור בדיוק על מה שהראשון אמר. אם מה שאמר הראשון אומר לו אוקיי, עוברים. ולא, הראשון חוזר עוד פעם, והשני יחזור למה שאמר, עד שהראשון יגיד לו, הבנת אותי. ואז ככה בעצם מרגישים שכל המתח בא מן השמיעה, מחוסר השמיעה האמיתית שגורמת שאני רואה את השני במה הוא צודק, בסך הכל.
שוב, ממש אסיים כאן בהלכה, במשנה, בנזקים, אדם שקטע את יד חברו, משלם לו דמי ידו. סימה את עינו, משלם לו דמי עינו. חרשו, משלם דמי כולו, לא דמי אוזנו. כי בשמיעה ניתק אותו מן האנושיות כולה. ולכן אדם כזה הוא לא חי. אם קטע ידו עוד יכול לעסוק עם היד השנייה, בסדר, לא כל כך, אבל עם חרשו. ואם כן, צריך כאן להבין למה אותו פסוק פעמיים ביום שמע ישראל, יכול לומר ראה ישראל, דע ישראל, אלא שמע. זאת אומרת, הכשר את אוזניך לשמיעה. אחר כך נדע שהשם אלוהינו השם אחד. בזה סיימנו את החצי הראשון של הנושאים שלנו עם רבי חיים. יש עוד הערה, נעבור לשני. אני חושב, קודם כל יש קשר עמוק בין שני הנושאים, ואולי אני אציג אותו כך. הזכרתי שיש י"ג שבטים בישראל, ואנחנו יודעים שיש י"ג מידות. ומניטו בשם המקובלים אמר שלמעשה, מבחינה היסטורית, מציאותית, כל שבט מייצג מידה מסוימת. זה לא שרק המידה הזו, אלא זה המידה הדומיננטית בתוך השבט. ראובן זה שבט מסוים, מידה מסוימת. ונושא האחדות, הוא היה מתאר את נושא האחדות בצורה כזאת, שלמעשה התפקיד של הקולקטיב, הכלל, הוא לבנות את החיבורים בין השבטים, מה שנקרא אצל המקובלים האלכסונים, בין המידות. כן, ולכן אנחנו צריכים להבין כאן שבאמת האתגר הזה הוא לא טריוויאלי, הוא לא פשוט, אבל אולי כמענה לאותה גמרא באוריות שהבאתי לפני זה, כאשר ראובן בא ואומר, זה אני הישראל, מה אתם רוצים ממני? אתם כלום. לא, אתה בסך הכל מידה אחת, ערך אחד. אם אתה מייצג את החסד, איפה הדין? איפה האמת? איפה השלום? איפה כל שאר הערכים? ולכן מניטו אמר לא פעם ולא פעמיים, שכרגע אומנם אנחנו עסוקים בקיבוץ הגלויות, ומכל גלות אנחנו מביאים ערכים שונים, לפעמים משונים, וצריך קודם כל את הצד הזה של הבירור, כמו שהיה ביציאת מצרים. יצאנו עם המון ערכים, שזה כסף, זהב, נחושת וכו' וכו', אבל אנחנו יודעים שחלק מהזהב הלך לעגל, וחלק למשכן, זה בירור. אז אנחנו עסוקים כרגע בבירור הזה, גם אם מתוך, כיוון שאנחנו עסוקים בדבר הזה, אנחנו לא כל כך מודעים לדבר הזה. אבל בגמר הבירור הזה, אנחנו נשארים למעשה לא עם ערך אחד מזוקק, אלא עם אוסף של ערכים. ולכן האתגר שלנו הוא, וזה אתגר שבסופו של דבר מתפרט לכל מיני אתגרים, ותתי אתגרים, גם מבחינת ההלכה, אנחנו בסופו של דבר נדרשים לקחת את כל הערכים האלה, ולמצוא את האיזון הנכון בין הערכים, כיסוד לחברה הישראלית. איך נעשה את האיזון הזה? בשביל זה אנחנו צריכים כאילו לחדש את המאמץ, שאף פעם לא נפסק, אבל הוא היה קצת בתרדמה, של התורה שבעל פה, להחיות למעשה את הדיון ההלכתי, ולא רק ההלכתי, השקפתי גם כן. כי יש הרבה דברים שבמהלך כל הגלות, אנחנו לא עסקנו בהם. נשכחו. לא רק שנשכחו, לא היו על הפרק בכלל. הלכות צבא, הלכות משטרה, איך מנהלים בית חולים, כלכלה, המון שאלות.
ואנחנו נדרשים לחידוש של ההלכה בדברים האלה. אחד מהדברים החשובים ביותר שמניטו אמר, זה שני דברים שנראים כסותרים לפי דעתי. אחד הוא אמר, במהלך הקיבוץ של הגלויות אנחנו חייבים לשמר את כל המנהגים שהבאנו, וכל מי שהכיר אותו ידע שאוי לו למי שמעז לזייף באיזשהו פיוט, בסדר. זה בגלל הזיוף. כן. זה מצד אחד. לא, מצד שני, הוא נתן כל הזמן להבין שהוא למעשה קורא לא לשינוי, אלא לחידוש של ההלכה, על בסיס העובדה שעכשיו אנחנו בחברה משלנו. אנחנו לא חיים מתוך גויים כאלה או אחרים, אלא אנחנו רוצים לייסד את האיחוד הזה של הערכים. כאשר שאלו אותו, אז אני זוכר שאני עוד רואה אותו ככה עונה לשאלה הזאת עם החיוך האופייני שלו, שאלו אותו, נו תכלס, מה זה אומר? מה הוא אמר? אין לי מושג, תשאלו את הנכד או הנין שלי. כן. למה הוא אמר את זה? דורות. כי זה לא עניין של זמן וגמרנו. זה לא עניין שאנחנו חוזרים למחרת, הוא אמר, זה ייקח מאות שנים. מאות שנים. יש מישהו שממהר? לא. עם ישראל לא ממהר. ולהתחיל. אנחנו צריכים בדיוק להתניע את התהליך הזה. הכל. להתניע את התהליך הזה, לא לפחד מהשאלות, ולא לפחד מההתמודדות. אז אני חושב שזה דבר שנדרש מאוד, מאוד היום. חזק, חזק. להוסיף בכיוון הזה של רבי חיים. דבר ראשון, הכותרת היא לפי הסדר. איחוד העם ואיחוד הערכים, ולא להפך. אם לא מבינים איך אנחנו יכולים לשבת ביחד ולדבר, אין מה לדבר על איחוד הערכים. אם כך, צריך להבין דבר ראשון, הקושי באיחוד הערכים ברמה הראשונית. מצד אחד, יש לכם בשולחן ערוך הביטוי, אין מרחמים בדין. הלכה. אם בא המלווה לבית דין כדי למשכן ללווה או להיפרע ממנו, יש לבית דין לעשות לו דין, ולא יאמרו הלווה עני והמלווה עשיר, הוא לא צריך במשכון הזה ולא שום דבר. חייבים, אין מרחמים בדין. זאת אומרת, ביטוי כזה אומר שרחמים בדין לא יכולים ללכת ביחד. אבל מצד שני, למה נבחר, מכל הסיבות שבהם נבחר אברהם אבינו, מה כתוב? כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו חרב, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. איך מעבירים את זה? צדקה ומשפט? לא רק שזה כתוב בתורה, חכמים מזכירים לנו את זה 3 פעמים ב-18. ברוך אתה השם מלך אוהב צדקה ומשפט. יש ניתן בעצם לגרום להבנת שני הדברים בו זמנית, ככה שאנחנו צריכים להמחיש לעצמנו את הקושי לאיחוד הערכים הזה. אם כן, מצד זה, עולם ההלכה בנה את שורת הדין, ולפנים משורת הדין. ידע שאי אפשר לכתחילה להביא אותם לידי המחשה ושימוש ביחד, אלא צריכים לדעת, יש את שורת הדין, זה מה שאני קורא לה הצד החוקי, ולפנים משורת הדין זה הצד המוסרי. אני אביא סיפור גם כן דבר בגמרא של רבא חנא ששכר איתו להביא לו איזה חביות של יין, והם שברו לו את זה והיין נשפך. מיד מה עשה? הלך ולקח את הבגדים שלהם, משכון. אמרו לו, מה קרה? מה קרה? יש כאן דיינים, לא? בוא נלך לרב. הלכו לרב, אמר לו, תחזיר להם את הבגדים שלהם. אמר לו, זה הדין?
אמר לו, כן, אתה צודק, אבל כתוב, למען תלך בדרך טובים. אתה לא ראוי לך ההתנהגות הזו. טוב, החזיר להם. באו הפועלים ואמרו, אבל עבדנו כל היום וצריך לאכול, משכורת. אמר לו, תן להם את המשכורת. אמר לו, מה? זה הדין? אמר לו, כן, אתה צודק. אבל מה כתוב בפסוק אחר כך? באורח צדיקים תשמור. אתה מאותו אדם שצריך לדעת שלפנים משורת הדין הזו שאני, זה שורת הדין שלך. ואם כן, חכמים נתנו לנו כאן טווח די רחב כדי להבין כל הזמן איך שלמרות החוק צריך לדעת איך להכניס לתוכו את המוסריות. הדין קיים, אין שום ספק, אבל אם לא נדע איך להשתמש בשורת הדין בכל מצב, אנחנו עלולים, מה שמניטו תמיד אומר, ניכנס לדין הרומי. כן? החוק זה מה שמחייב. היה אומר זה דורלקס, כן? לקס, החוק הוא קשה ואין מה לעשות. אם כן, יש לנו כאן בוודאי שכמה שהלכות, אפשר למנות כמה וכמה הלכות שחכמים ידעו שזו הלכה, אבל מזהירים, תיזהר מזה. עוד ניתן כדוגמה פשוטה. אומרים חכמים, כסף אינו קונה. שילמתי את כל מה ששילמתי על הסחורה, הסחורה עוד לא שלי, עד שאמשוך אותה, שעשה קניין. ואם כן ודאי, אם מישהו הבטיח לי, למכור לי ולא מכר לי, אז בוודאי זה לא שלי. הצמידו חכמים לזה, כל מי שאינו עומד בדיבורו, מי שפרע מדור הפלגה ומדור המבול וממצרים על ים סוף, ייפרע מי שאינו עומד בדיבורו. זאת אומרת, צריכים להיזהר. יש את החוק, יש שורת הדין, אז לפנים משורת הדין, שזה גורם שהדין הוא מוסרי ולא רק חוקי. ולכן צריכים לדעת שההלכה לא מטפלת בדרך כלל בלפנים משורת הדין. היא נותנת את הדין כפי שהוא חייב להיות כדי לעשות איזו חברה מתוקנת. נדמה לי שדרישה נוספת כדי להוסיף על מה שרבי חיים אמר, כדי לשאוף לקיום, לאיחוד הערכים, היא לקיים את המצוות לא כמעשה ערכי, מוסרי, אישי, דתי, אלא כהתחייבות לאומית של הזהות הכלל ישראלית. ניקח דוגמה מחוץ לתורה. חייל שמתגייס לצה"ל, מה ההרגשה שלו? שהוא מצטרף לעם. הוא לא עושה מעשה טוב, הוא לא תנהג בצורה מוסרית. לא זה ההרגשה שלו. הוא חווה שהוא כעת הוא מצטרף לעם ישראל במה שהוא מתגייס. באותה מידה, בעולם תרי"ג המצוות, דבר ראשון, יש מצוות שהן ציבוריות. אין מה לעשות. בניין המקדש, אני לא חייב בו. חיים לא חייב בו. יוהן לא חייב בו. הציבור חייב בו. וכן המלחמות, אם המלך אינו מכריז על גיוס, אני לא חייב לצאת למלחמה. אם כן, יש לנו כאן חוויות שהאדם יכול להרגיש, שהוא בעצם עושה מעשה לאומי. אלא שיש כמה מצוות שלצערי, בגלל הגלות, הפכו להיות הרגשה של מעשה אישי. כשרות, שבת, הנחת תפילין, כל אלה, כל מי שעושה אותם, חושב שהוא מקיים את המצווה. אלא שברור לנו שמי שילך ללמוד את המצווה לעומק שלה, הוא יגלה ששורשיה ועיקריה הם לאומיים. אני אתן לכם כדוגמה גם במסכת קידושים, הגמרא אומרת, איך יכול להיות שיהודי מניח תפילין בגלות? למה? כתוב, ויקיא אביך השם לרצח עיני והחיתי, וקשרתם, נכון, והיה לאות על ידיך וזיכרון בין עיניך. אז תפילין זה רק בארץ ישראל. איך אתה יכול להניח תפילין בגלות? מה עונה הגמרא?
להיזכר. עשה מצווה זו שבזכותה תגיע לארץ. אם כן, אדם שמניח תפילין בגלות, אם אין לו את התודעה שבזכותה הוא יגיע לארץ ישראל, אז הוא מנתק אותה מן השורש הלאומי שלה. כשאני שואל לפעמים את הציבור, רבותיי, מהו חג העצמאות האמיתי? העצמאות האמיתי. פסח. ודאי. מה הפך להיות? חג הכשרות. כן? באיזה מצה, מצת יד, מצת מכונה, בכמה דקות אני אוכל את זה, בולע את המרור, אוקיי, אבל לא זה, לא על זה בניתי את הסדר, כשתהיה מודע לשעבוד, ליציאה. אנו יצאנו בגלל מה? אם אתה לא חווה את זה, פשוט חבל על הבזבוז של הסדר הזה שעלה לך ביוקר, ואתה לא הפקת ממנו מה שאתה צריך. לכן, על ידי כאן מעשית, אני נותן איך להגיע למצוות לאומיות. דבר ראשון, ללמוד את סיפורי האבות. ללמוד את המהלך שהאבות ביציאת מצרים הביאה, כי רק משם התחלנו לקבל מצוות. אם לא נדע את הסיפור שבו חכמים אמרו, יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. אם כן, הסיפורים הם שינחו אותנו אל הבנת המצוות כמעשה שהוא לאומי, ולא כמעשה דתי. אם יורשה לי. בכבוד. אם יורשה לי, כן. יש אמירה מאוד מאוד מעניינת של מניטו, הוא אומר שהוא קיבל את זה מרבותיו בלי לציין מי הם, לגבי המשמעות של הביטוי לצאת ידי חובה. מה אנחנו מבינים? תפילין, אז בצורה כזאת, עכשיו אני בסדר. כשרות ככה וכך. הוא אומר, ממש לא. המשמעות האמיתית של הביטוי הזה, לצאת ידי חובה, זה לצאת ידי חובה מי אני אמור להיות. זאת אומרת, זה עניין זהותי. יש חובה עליי, למה? כי אני בן ישראל. בן ישראל זה כל הממדים ביחד, זה לא להיות דתי או לא להיות דתי, להיות לאומי או לא, זה להיות ישראל, זה זהות מיוחדת. מניטו היה תמיד משתמש בביטוי זהות אנתרופולוגית. כן. אז הזהות הזאת היא צריכה לבוא לידי ביטוי. איך היא באה לידי ביטוי? כי אני עושה מעשים מסוימים, ודרך המעשים האלה אני מגלה לא רק מי אני בפועל, אלא את הרצון שלי להיות שייך, להיות תואם את הדגם של מה זה להיות עברי, מה זה להיות ישראל. ולכן הממד הזה שבעקבות הגלות צמצמנו אותו מעשה דתי, כמה שעות אתה מחכה בין בשר לחלב, מחלוקת וזה. זה לא זה, והיה אומר, מספר סיפור, אני זוכר את זה, שהוא סיפר את זה, על כאשר האחות שלו התחתנה, עוד היה באורם, אבא שלו, הרב דוד אשכנזי, שהיה זיכרונו לברכה, שהיה רב הקהילה, המחוז למעשה, הזמין את המופתי. והם ניהלו ביניהם שיחה לפני זה, כי הוא רצה להסביר לו מה זה כתובה, מה זה חופה, 7 ברכות וכו' וכו'. ומניטו הצטרף לשיחה, היה מאוד צעיר עדיין, והם דיברו בערבית ביניהם, והמופתי אומר לו, יפה מאוד, יש לכם מנהגים משלכם, גם לנו יש מנהגים, והתחיל לספר איך הם עושים אצלם חופה וזה. ומניטו אמר, אני באותו יום הבנתי את דברי רש"י בגמרא בכתובות, על סוד העיבור. שרש"י שם אומר על סוד העיבור, שזה שאסור לגלות אותו, שיש מי שאומר שזה הנושא של הלוח השנה, אבל איזה סוד יש בזה, כולם יודעים, אלא סוד טעמי המצוות. שזה, כאשר המופתי עצמו אמר לו, שלכם ושלנו, מה הוא רצה להגיד? אתם זהות.
נפרדת משלנו לגמרי, אתם לאום משלכם ואנחנו לאום משלנו. אומר מניטו, נפל לי אז הסימון. אני הבנתי בדיוק איך גם הגויים תופסים את הדברים האלה. הם לא תופסים לאמיתו של דבר את המעשים שלנו, המצוות, כמעשה דתי, אלא כמעשה שנועד להבדיל בין הזהות הישראלית ובין הזהות הגויית. וזה מה שצריך להדגיש כאן. אם אנחנו רוצים חפצים חיים, אנחנו צריכים לעמוד על שלנו. שלנו זה קודם כל מי אני. כן. דיברתם על נושא של מצוות, זה אם אני מסתכל בשורש זה קשור ללאומיות, כן. אבל מניטו גם היה מסביר שבכל מצווה יש 3 ממדים, כן. של בן אדם למקום, בן אדם לחברו, בן אדם לעצמו, אז איך זה בא לידי ביטוי? אין סתירה, אין סתירה, זה בדיוק המכלול הזה, המכלול זה מי אני. אז מי אני? זה אני קודם כל שייך, איך היה אומר, לאופן מאוד מיוחד להיות אדם. האופן הזה להיות אדם, זה נקרא ישראל. אז אם אני רוצה להסביר למישהו מה זה להיות ישראל, אז אני צריך לטפל בכל הממדים של הפעילות האנושית. בין אדם לחברו, בין אדם לעצמו, בין אדם למקום, כי בזה האדם פועל. זה אגב ההסבר של המהר"ל על המשנה, על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. אומר המהר"ל, על התורה ועל העבודה. מה זה העבודה? עבודת הקורבנות, לא משרד העבודה. אבל הקורבנות הם בתורה. אז אתה אומר, לכן הוא אומר, לא. אבל המשנה רצתה לומר שהעולם עומד על הקשר בין אדם לעצמו, זה התורה, עבודה, הקשר בין אדם למקום, גמילות חסדים, הקשר בין אדם לחברו. אם אתה אוסף את הרכיבים האלה, העולם עומד. אם תשלוף אחד מהם, הכל יוצא משיווי המשקל שלו. לכן ברור לנו שקיום התרי"ג מצוות הם שיתנו לנו את היציבות האמיתית. לא סתם רבי שמעון בן פזי אומר, רמ"ח מצוות עשה כרמ"ח איבריו של אדם. מה הכוונה? כי אדם שלם שאינו בעל מום, יש לו כל רמ"ח איבריו. אם חסר לו איזה איבר, הוא בעל מום. אז אם כן, כל זמן שחסר לנו לקיים מצווה זו או זו, אנחנו עוד בעלי מומים, מבחינה כלל ישראלית. אם כן, יש בוודאי כאן הוראה אם רוצים להתחיל, אני אומר כיסוד. צריך שעם ישראל יהיה מסוגל להעמיד גוף שבתוכו כל הדעות וכל הזרמים, מן האורתודוקסים, לציונים, לקונסרבטיביים, לרפורמים, כולם יהיו מסוגלים לשבת, כל אחד יביע את דעתו, ובזה יוכיח עם ישראל שהוא מוכן להיות א', באחדות העם, ומכאן יתחיל אחדות הערכים. כי מהרגע שכל אחד יכול לומר את דעתו והשני לשמוע אותו, אז כל הנושאים יעמדו לדיון, ויהיה כאן איזה חיבור נבנה, גם אם זה ייקח דור או 2 או 3. עכשיו ברשותכם אני מסיים בעניין אחר, שביקשו ממני לאור מה שקורה. לקחתי מהספר של אפרים מררה, איתן-סל, שהוא מעבד מה שאמר מניטו על האסלאם, וזה שייך למה שקורה איתנו היום, והיה צריך שאולי להפיץ אותו אצל הפוליטיקאים בפרט. אומר דבר ראשון, ce qui est proprement islamique, c'est la volonté d'un universalisme de conquête en vue de mener le monde entier à devenir Dar es-Salam, Olam Akhna'a. Je ne crois pas du tout que l'islam ait changé de nature depuis l'origine. Amira Shniya, l'intégrisme musulman est au stade où la chrétienté était au Moyen Âge et au temps de l'Inquisition. Shlishi, le musulman refuse à Israël une place sur terre. Il sait que le ciel lui appartient.
והמבין יבין. Dernière maxime de Manitou, avec l'islam, il n'y a pas de dialogue. אבל דווקא אני רוצה לאתגר את הדבר הזה. אני מצאתי בשיעור של מניטו, זה שיעור משנת 1980, שיעור על גבורות השם פרק כ"ט של המהר"ל. הוא דן שמה בעקבות דברי המהר"ל שטוען באותו פרק, שמבחינת התהליך ההיסטורי, המלכות האחרונה היא של ישראל. יש את המלכויות, 4 המלכויות, ובסוף יש את מלכות ישראל מופיעה בחזרה על במת ההיסטוריה. ואז מניטו שואל שאלה. נו, אז איך אנחנו מתייחסים למה שקורה עם הפלסטינאים? כי מה הטענה שלהם? מה היומרה שלהם? הם רוצים להיות מלכות אחרי ישראל. כן. ואנחנו כולנו זוכרים את מה שהוא אמר במבנה הכללי של ההתמודדות של האבות במהלך החיים שלהם, שכאשר הוא אפיין בכל דור, אצל כל אב, אחד שהוא הגדיר אותו כמתחרה, אחד שהוא הגדיר אותו כמתנגד. יצחק, מי המתחרה שלו? ישמעאל. מי המתנגד? אבימלך. אבימלך, מלך גרר, גרר זה עזה. זה פלישתים. וכך הוא אומר, אני אתרגם לכם את הדברים מצרפתית, כאשר הוא בצרפתית. אומר מניטו את הדבר הבא. היומרה הזאת של הפלסטינאים להיות מלכות אחרי ישראל, אומרת דרשני. רגילים לומר שזה ישמעאל, ואני אומר לכם שזה לא ישמעאל, זה אבימלך. זה מאוד מעניין. למה? ישמעאל הוא מתחרה, אבל ישמעאל הוא לא בארץ ישראל. מי נמצא בארץ ישראל? זה אבימלך. יצחק, מה מאפיין אותו בין כל האבות? הוא בארץ. אסור לו לצאת מארץ ישראל. ההתמודדות שלו עם אבימלך, לא עם ישמעאל. ובוודאי שלא מדובר בעמלק. כי עמלק, אנחנו פוגשים אותו מתי? בדרך חזרה לארץ ישראל, לא בארץ ישראל. לכן אני חושב שצריך כאן לקחת את הדברים שהוא מסביר באותו שיעור, מכיוון שהיום הרבה מדברים על עמלק, וזה, לפי מניטו, זה לא, זה אבימלך. זאת אומרת, זה ממד שלא מוכר לנו כל כך בהתמודדות הזאת, ואנחנו צריכים להתעמק בדמות הזאת שמופיעה אצל אברהם קודם כל, ואצל יצחק, ולהבין עם מה אנחנו מתמודדים בדיוק. יש טענה אצל אבימלך, הגוי, צדיק, גם טהר, לא. הוא מציג את עצמו כצדיק גדול. וככה רק כלפי כל העולם. ועל מה הוא עומד? על הטריטוריה, על הארץ, הבארות. לכן אנחנו, לפי מה שמניטו מלמד באותו שיעור, אסור לנו לטעות. כאשר אנחנו עושים את ההשוואות האלה ואנחנו אומרים, טוב, זה ברור, זה עמלק וזה איש. לא, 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 אומר מניטו. זה לא. זה לא. יש לנו כאן עסק עם מישהו אחר, שהוא הרבה יותר מסוכן. הן מעמלק והן מישמעאל. ואני חושב שזה היום נותן לנו לחשוב ולהתעמק שבהם גם המהר"ל שואל מה מקומו של ישמעאל בארבע מלכויות. נכון, נכון, נכון. אז זה פרס, הוא אומר. כן, זה פרס. בסדר, אז יש ברית. מה שיש היום זה אז יש ברית בין פרס, ישמעאל. שפרס היא האסלאם. נכון. בין אבימלך שהוא הפלישתים. כן. כן, ואנחנו צריכים להבין את הבריתות האלה ואיך זה מתפקד, כן. כדי לדעת, אבל אם אנחנו טועים בכלל בזיהוי
כן, אני חושב... זיהוי של הדמות, ואנחנו אומרים זה עמלק כאשר זה לא עמלק. עם כל זה, אין לנו איזה עמלק פיזי שאני יכול לומר עליו הוא עמלק, או גם הצאצאים האלה שהם האויבים, אבל מי שלוקח על עצמו את האידיאולוגיה של אותו מתנגד, אני חושב ואם כן, הרי מהרגע שבאנו לכאן, מי עשה לנו בעיה? פלסטינאים. נכון. זה עמלק, זה מה שאני אומר. ואני פה אומר לו. בסדר. זה בדיוק הנקודה הזאת. הוא אומר, עמלק הגרמנים, בוודאי שכן. כל מי שניסה למנוע מאיתנו לחזור בכלל, זה עמלק. זה הכותרת. עמלק הוא לא בארץ ישראל. בסדר. הוא אומר אבימלך. כן, בהחלט. אבימלך. אני חושב שאני לא יודע אם זה לא נשמע כחידוש מבחינתו, אבל... ניתן לצופים אם יש להם שאלות או הערות כדי שיוכלו להתבטא. בכבוד. אני יכולה לשאול שאלה? סליחה. כי כשהרב בן עזרא דיבר על חילוקי דעות בין חכמים ואיך הם הסתדרו ביניהם, נראה לי שלכולם היו בסופו של דבר אותם הערכים. עכשיו חיים, לעומת זאת, כן דיבר על פילוגים בעם ישראל, ואז הערכים שונים לחלוטין, ואם אנחנו מסתכלים על החברה הישראלית היום, פשוט יש חלקים בחברה שיש להם ערכים, הם חיים בעולמות שונים לחלוטין. האם השיטות של הרחמים שלנו יכולות להיות רלוונטיות במצב הזה? שאלה טובה. אני חושב שיש אכן, אם מסתפקים בניתוח שטחי של הדברים, כאילו מספר עולמות כאן. אבל בכל זאת, וראינו את זה בימים האחרונים, אנשים שלפני כמה ימים קראו להם בכל מיני שמות גנאי, מצד זה, מצד אחר, זה לא משנה כרגע, שברגע ששמעו בשבת בבוקר בשמחת תורה שקורה משהו, לא היססו לרגע, לקחו את הנשק, שמו את המדים ויצאו לדרך. אז יש משהו משותף. והשאלה היא, האם אנחנו ניתן למשותף הזה להיחשף בצורה מספקת, כדי שדרכו אנחנו נוכל באמת לבנות משהו. יכול להיות שצריך לבנות על יסוד חדש לחלוטין או מחודש. יכול להיות, כן? ואפשר להבין את הפחדים של צד זה או צד אחר בכל מיני מצבים. אבל מה התגלה פה? אנשים שהיו באמצע טיול בקצה השני של העולם, איפה המטוס הראשון? אנשים שלפני זה אמרו שהם לא יהיו מוכנים להתייצב, היו הראשונים שהגיעו. אז יש משהו משותף. מבחינה זאת אני אוסיף מה שהרב קוק באיגרת תקנה, שהוא מסביר שיש הסגולה שהיא טבעית בעם ישראל, והיא שייכת אצל כל אדם ואדם, ויש את הבחירה החופשית של הפרט. איך הדברים האלו מתאזנים, זה דבר שקשה מאוד לדעת איך החיבור הזה בין מה שכאילו טבע היהודי בסגולה שלו להיות מה שהוא צריך להיות, לבין הבחירה שלו להשתתף בסגולה הזאת. וזה כל נקודת המתח. וזה כל המצב שבו יהודים יותר מסתכלים על הבחירה, ולכן כיוון שלא בחרת להיות כהלכה, כדתי, הם נוטים להוציא אותו מן הכלל. בעוד שהסגולה שיש בתוכו היא גם יסוד למציאות שלו. זה אם כן הדברים שחייבים
לכונן אותם כדי להבין לאיזה כיוון נוכל להתקדם. מה שאמרתי, אני רחמים ודין, זה עניין פרטי של מצב ההלכה, כדי להדגיש כמה שחכמי ישראל שהיו רגישים להלכה, אם כן הבינו שיש כאן מתח בין המידות. אבל בוודאי העיקר הוא מה שבחלק השני הסברתי באיום המצווה. אם אתה מקיים מצווה דתית או מצווה זהותית. וזה כל היסוד שחייבים להעיר כעת שאנחנו פה, מתוך זה יהיה אפשר להתנקז אל האיחוד הערכים עצמם. תודה רבה. זה הזמן לשאלות, אתם יכולים או לכתוב או לפתוח מיקרופונים מעכשיו. מי שרוצה יכול לפתוח את המיקרופון ולשאול שאלה. אני רוצה לשאול. כן, יש שאלה. הלו? שנייה. Daniel, oui. Non, je voudrais revenir sur ce qu'a dit Chaim maintenant. Chaim vient de dire que depuis que la guerre a éclaté, il y a une ardoute et une solidarité absolument extraordinaire. Mais justement, cette solidarité, elle rentre en compte que lorsqu'on est dans une situation de danger, du danger du peuple juif. Cette solidarité, en tout cas cette année, elle n'était pas du tout présente quand on était dans une situation normale, disons. Alors, comment on peut expliquer ça? Comment on peut arriver à cette ardoute dans les moments normaux, de la vie normale? Pas seulement quand on est en danger. אני חושב שהבעיה העיקרית היא שהגענו למצב שכל צד אמר, רק האופן שלי להיות ישראל הוא אמיתי, כל השאר לא. וכל עוד העמדה הזאת משמשת כנקודת מוצא בכל ניסיון להתחבר, לא רק להתחבר, אפילו להתחיל לפתח איזשהו שיח אמיתי, אז אין בסיס. אין בסיס, לכן פתחתי את הדברים שלי בציטוט הזה מהגמרא, כי באמת החז"ל כבר ראו את האתגר הזה. מה זה מצב נורמלי בעם ישראל? אני לא יודע מה זה מצב נורמלי בעם ישראל, כי אנחנו לא נורמליים, זה ברור. אבל מישהו זוכר מה היה המצב לפני פרוץ מלחמת ששת הימים? מלחמות השבת שהיו אז, מישהו שכח? זה לא נמשך שבוע, שבועיים, שנים. ומה אמרו אחד על השני? ופתאום, בגלל הלחץ, בגלל המצב החיצוני, הגענו לכמה שבועות לפחות, לאיזושהי אחדות שטוב, אחר כך אנחנו יודעים מה קרה. אבל זה גרם למשהו. אז השאלה היא באמת, מדוע אנחנו צריכים תמיד את העזרה במחאות של האויב, כדי להבין שהמשותף הוא גדול פי כמה מהמפחיד. אני רוצה להגיד משהו. וההבנה שלי היא שכל עוד אנחנו לא מוכנים, לא מסוגלים, אני לא אומר להכיל את מה שהשני אומר, בוודאי שלא, אלא לשמוע ולגלות מתוך הדברים שלו, שיש בדברים שלו גרעין של אמת, אנחנו לא נוכל להגיע ליעד הזה. וזה קשה, זה קשה, כי למה, מה לעשות? אם אני חושב ככה, אז אני חושב שכל האמת אצלי, זה טבעי ביותר, זה מה שהרב בן עזרא הזכיר לפני זה. זה הדבר הטבעי, ואם זה הדבר הטבעי, זה עוד יותר מסובך. אולי זה הבעיה שהבריאות, אנחנו מכירים את הבריאות רק כשאנחנו חולים. יכול להיות. אני הייתי רוצה להציע משהו, ערב טוב, אני חושבת שהיה עוזר להגדיר במילים, להגדיר בדיוק, אם אתם יכולים לעשות את זה, מהו הדבר הזה, מהו הדבר, המחנה המשותף הזה,
שכולם, כמו שאמרת חיים, שכולם קמו מהסעודת שבת, מאיפה זה מקום שהם היו בארץ, לבשו מדים, לקחו נשק ובאו להציל את כולם. מהו הדבר הזה? בואו ננסה להגדיר את זה ולמצוא ולהגדיר במילים מהו המחנה המשותף הזה. לפי דעתי התשובה פשוטה מאוד, אנחנו ישראל. לא צריך להגדיר מעבר לזה, כי ברגע שאנחנו מתחילים להגדיר, אז אנחנו רוצים למעשה להכניס כל אחד באיזושהי קופסה, ככה הוא מוגדר, וכל אחד ימצא את עצמו בקופסה אחרת, ואנחנו ממשיכים עם המחלוקות האלה. לכן לא צריך. יש מחנה משותף, אנחנו ישראל. זו החלטה רצונית של כל אחד, וכל אחד תופס את זה, מבין את זה, בצורה שהוא מבין את זה. אוקיי? אני חושב שיש, שלמה שיש, אני חושב שיש כאן שוני, בהמשך למה שאמר דוד בן עזרא. השוני הוא הדבר הטבעי. זאת אומרת, בתוך עם ישראל, במצב השקט, שנראה לנו המצב היה רגיל, הטוב, מובלט השוני. במצב שיש אירוע לאומי כללי, מתגלה מדרגה חדשה, מדרגה של נשמה חדשה, הסגולה הישראלית בוערת יותר, מהירה יותר, ואז האחדות מתגלה לא מתוך רק הרצון שלנו, יש לנו רצון כזה, אבל הוא מעל הרצון שלנו, הוא מתגלה אפילו בעל כורחנו, וזה המצב הלא טבעי. זאת אומרת, אצל אומות העולם השקט זה גם עם מצב שזה סטטוס קו בין בני אדם, אבל אצלנו כשיש שקט יש הבלטה של השוני, הרגיל זה השוני, וכשיש מצב לאומי עליון, מצב חריג שהוא דורש התערבות עליונה, אז אנחנו מרגישים את זה ואנחנו מתרוממים לאחדות. נכון, מה השאלה? לא, כי לפני כן גברת אמרה שבמצב רגיל אז אנחנו לא רואים את האחדות. אני חושב שמצב רגיל אצל עם ישראל זה לא מצב של שקט, זה מצב של התקדמות. סליחה, מחילה, זה לא היה השאלה, זה היה רק הערה. אוקיי, בסדר. אז אנחנו חותמים ב100%. לא, זאת אומרת שהדבר המשותף הזה זה החיבור אל הלאומניות. זה מה שאפשר, את זה אפשר להגדיר ככה. אני מכל מיני סיבות, אני חושב שאני מעדיף את המילה שהיה שגור בפי מניטו, זהות. כי זה נושא רחב יותר, גם אם יש הרבה מה לדון במה הוא התכוון כשהוא דיבר על הזהות האנתרופולוגית של ישראל או של האדם בכלל, אבל השיח הזהותי הוא השיח שחייב להתקיים היום. זה התחיל בחברה הישראלית לפני כמה שנים, אפשר להגיד אולי שזה עלה על סרטון מכל מיני סיבות, כי הדברים לא לובנו כמו שהיו צריכים, אבל יכול להיות שיש כאן הזדמנות לחזור לתלם ולפסים הנכונים וללבן את הסוגיה הזהותית הזאת. מניטו שאל שאלה שאני חושב שהיא חשובה ביותר, מי אנחנו רוצים להיות? והוא מעמיד את זה כחלופה בין יעקב או ישראל. אז אם אנחנו רוצים להיות ישראל, אז אנחנו צריכים להגדיר לעצמנו מה התוכן של הדבר הזה. אבל קודם כל צריכה לבוא החלטה רצונית, אני רוצה להיות ישראל. ומה שאותם אנשים הוכיחו, זה הרצון שלהם להיות ישראל, נקודה. אוקיי. איפה נמצאת התורה בכל זה, בכל הדיון הזה? סליחה, ברשותכם אני רואה הרבה מיקרופונים פתוחים, בלי מצלמות, אז מי שרוצה לשאול שאלה, הוא יכול לפתוח מצלמה, זה מכבד את הרבנים, את המרצים, את הדוברים שהם פה. כן, המשך, בבקשה. איפה נמצאת התורה בכל הדיון הזה? איפה נמצאת מה? התורה. התורה, זה הלב. זה הלב. דיברנו על המצוות.
דיברנו על הסיפורים של היסטוריה של עם ישראל, סיפורי האבות, כמה שהם יסוד היסודות, ולא לפני 3,500 שנה היה מה שהיה. אם אדם לומד את התורה לעומק שלה, כמו שמניתו, לימד דרך המדרשים, להבין שהסיפורים הם סיפורי יסוד, לא אירועים בתאריך פלוני שקרו, ולכן כדאי, היה לי זמן, הייתי מביא כאן דוגמה מאוד מאוד נפוצה, כשאני אומר, לדוגמה, הסיפור בלך לך, ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה, וחכה, מה קרה? איפה האמונה שלו? לפי מה שאתה מבין, איפה האמונה שלו? מה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו לאכול במצרים ולא ייתן לו לאכול בארץ ישראל, בכנען. נוסף לזה, זה מהתנהגות, לא כדאי לספר דברים כאלו, לשים את אשתו בסכנה. איך יכול להיות? הווה אומר, אנחנו לא מבינים כלום בסיפור, כלום. וצריך להגיד את זה פעם ולתמיד, מה הסיפור הזה היום אומר לי. אם לא אענה על השאלה הזאת, אני בטוח שאני מבין בתורה ולא שום דבר, כלום, כלום. לא להגיד לי שאברהם אבינו, לדוגמה, בחר בו השם בגלל החסד. איזה המצאה. אבל בתורה כתוב ההפך. לך לך מארצך ואעשך לגוי גדול. לא לנביא, לא לקדוש, לא לחסיד, לא שום ערך אנושי לא כתוב. כתוב אני רוצה עם, אומה, זהות של אומה. בגלל זה הוא בחר באברהם אבינו. מי מבין את זה? כולם מוכנים לראות את אברהם אבינו עם אוהל של 4 פתחים, מקבל את כל האורחים, נותן להם לאכול, עושה להם שיחת מוסר. רבותיי, קצת לצאת מן הרדידות הזו. זה רמת גן, פשוט מאוד. לכן חייבים ללמוד את התורה כעת מההתחלה. ולזה אני קורא, כמו שמניתו היה אומר, זה תורת ארץ ישראל. עכשיו, להבין איך התורה מדברת איתי היום. המשפט שהוא שמע מרבו יעקב גורדן, אומר, le lecteur c'est l'acteur. אם אדם לא רואה את עצמו בסיפור, הוא קורא ספר יפה, ספר סיפורים, לפעמים לא נעימים כל כך לשמוע אותם, אבל מה לעשות, כן. אז אנחנו באמצע התורה ממש, בלב, כמו שאמר רבי חיים. לא, זה בדיוק הדבר שאנשים, יש כל מיני סיבות, אבל קוראים פסוקים, לא שואלים את עצמם שום שאלה. אחד מהדברים הפשוטים ביותר שמניתו אמר, ואני זוכר עוד את זה מהשיעורים הראשונים ששמעתי ממנו, אתה קורא פסוק. אתה מופתע או לא? אם אתה לא מופתע, לא הבנת שום דבר. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. מה הוא אמר על זה? איך יכול להיות אחרת? אם זה אלוהים שאמר, הוא אמר יהי אור. ברור שבסוף יש ויהי אור. אתה לא מבין? וזה הדבר השני שהוא אמר באותו שיעור. אתה לא זז מהמקום ואתה בוכה. אתה בוכה כי אתה חייב להתחבר לנאמר. זה לא סיפור של לפני אלפי שנים. איך אומרת הגמרא? מה שהיה היה. מה זה מעניין אותנו? אתה ארכיאולוג? לא. אתה היסטוריון? לא. אז למה אתה צריך לקרוא את זה בכל שבוע? 3,000 עמים. אתה חייב להתחבר לדבר הזה, ואתה לא מתחבר. והחוכמה של ישראל זה המדרש. המדרש מחבר אותנו. אבל מי לומד מדרש היום? כמדרש, לא ככלי עזר לפרשנות כזו או אחרת, אלא מי לומד מדרש? הלומדים גמרא, זה כן, אבל מדרש, אוי ואבוי. ובעצם צריך להבין, לפחות להיות סנגור על עם ישראל. 2000 שנה של גלות הכניסו אותנו לדתיות וניתקו אותנו מן הזהות. הכניסו אותנו לתרי"ג מצוות וניתקו אותנו מסיפורי התורה. פשוט מאוד, צריך לדעת את ולא נורא, אפשר לחזור לדברים האלה.
ולכן מי שירצה פעם, שיקרא את הזוהר על סיפור אברהם אבינו ואשתו במצרים, שלא שייך לו לרעה ולא לשום דבר. טוב. למה? אז מי מחזיק בתורה? מי יודע את התורה? מי מעביר את התורה היום? מי מחזיק בתורה? מי מעביר את התורה היום? תשמע, אני בחוצפה, אני אומר לך אני. זאת אומרת, מעביר. כל תלמידי חכמים שיודעים את חשיבות המדרש, שלומדים לעומק, שלא מפחדים משאלות, ושלא סותמים את הפיות של האחרים בשאלה, ואומרים לו, אתה כופר, אתה לא מבין, תשתוק לך. מי אתה? אתה חושב ליד התנאים והאמוראים שאמרו וההלכה ורבי יוסף קרו? מה קרה? מותר לי לשאול. אבל ראשון, הגישה לתורה חייבת להשתנות. מהרגע שתשתנה, כל אחד יהיה חלקו בתורה ויבין. דוד בן עזרא. כן? כן? עוד שאלה? מוטי, שלוף אותו מיקרו. כן, מוטי. ערב טוב. האם יש הוכחה בהיסטוריה של עם ישראל שהאחדות התגלתה, האחדות בעם בין כל הפלגים, התגלתה מתוך מעשה חיובי מתוך עם ישראל ולא בגלל גורם חיצוני כמו או לא יודע מה. האם היינו, זה כאילו מין גורל כזה שבגלל גורם שלישי שלילי שבא ותוקף אותנו אנחנו מתאחדים. האם יש הוכחה בהיסטוריה שלנו שהצלחנו להתאחד, כן, בלי הגורם השלישי השלילי הזה? האם זה מובן? ויחן ישראל, מה זה ויחן ישראל? כאיש אחד בלב אחד. זו הדוגמה היחידה בהיסטוריה. לא, יש עוד דוגמה, דורו של דוד המלך, נכון? עם, יש לו מלך, מתפקד עם כל מה שהוא צריך, כל העולם מסביב מפחד ממנו. דור של שלמה המלך, להפך, לא מפחדים ממנו, מגיעים אליו, מלכת שבע ומסחר, מהודו ועד תרשיש וכולו, בלי ספק. תקופת שמעון הצדיק ואנשי כנסת הגדולה, הייתה תקופה שבה אלכסנדרוס מוקדון מכיר במעלתו של שמעון הצדיק. לכן אנחנו מסוגלים, עברנו מצבים בדורות יפים מאוד, משום ספק. יש לנו עוד 5 דקות. אומר לנו שהיום גם בנתונים של עם ישראל איכשהו בארץ ובחו"ל או רק בארץ, יש לנו את האפשרות הזו להתאחד באופן חיובי מתוך עצמנו. כן, בוודאי, למה לא? למה לא? אפשר. מה יכול לעכב? שאלה הבאה, שאלה אחרת, מישהו רוצה לשאול? אם אפשר ברשותכם שאלה, הייתי רוצה לשאול את חוות דעתם של שני הגדולים שאנחנו זוכים לשמוע את חוכמתם הגדולה והאמיתית. האם אפשר שתי תובנות? תובנה אחת הינה שמעתה ואילך אנחנו חייבים לפסול מעצמנו הזכות לקבוע שרק אצלי האמת היא קיימת ואין לגיטימיות בעמדה של בהציע שלי. זה השתמע לעניין. אפשר לחזור לשאלה? לא שמענו. אני אשאל שנית ברשותכם. הפך ממה ששמע. אני חושב מה שהכשיל אותנו כקולקטיב עד עכשיו זה עצם. סליחה, רק תגיד לנו מה הוא אמר. מה הייתה השאלה שלו? השאלה, הוא אמר תובנה. איזה תובנה? זה לא שאלה. תובנה שאם כל אחד יחשוב שהאמת היא אצלו,
לא נוכל... להתקדם. נכון? דיברנו על זה. דיברנו על זה. אוקיי. האם יש לך שאלה קצרה ולדבר ממש קרוב למיקרופון, כי לא שומעים אותך טוב. האם שומעים אותי טוב? שאלה קצרה, בבקשה. כן. אני חושב שהשתמע ממה שלמדנו היום, שצריך להיזהר בשלילת הלגיטימיות של המחנה שחושב שונה ממני. נכון. כן, כן. אז זה אומנם טריוויאלי, אבל עדיף שדברים טריוויאליים מהסוג הזה יהיו חד משמעיים. דבר שני, אני חושב שיש באדם, אני משתדל לעשות את זה בקצרה, כמה מישורים. יש המישור הפילוסופי של הדברים הכלכליים, ההתדיינות וכו', ויש את כל הנשמה. ואני חושב שגילינו אצל 99% מהעם שלנו, את התגובות והאחדות נובעת לשמוע בכל הנשמה שיש אצל כל אחד, כולל אצל אנשים שלא הגדירו את עצמם עד עכשיו כאנשי רוח או כדתיים כמובנו המסורתי. כן, מה השאלה? אני שואל אם זה גם משתמע מהדיון שלכם, בכיוון שאני מציג או אם לאו. סליחה, ברשותך השאלה הבאה, אני קורא מפה מהחיים והרב, למה אבימלך היה לו קונספציה מסוימת משלו, מי שחי בארצות המזרח כמו הרב אשכנזי, הכיר טוב מאוד מהאסלאם, למה אין מועצת חכמי המזרח בממשלה המורכב באחדות. לא הבנתי בדיוק. גם אני. טוב, אוקיי. אנחנו רוצים, אני לא יודע, לסיים בקדיש, אחר כך השכבה, ברשותכם שיר התקווה בסוף. כן, כן, אני אומר את ההשכבה. כן. כן, קדיש אי אפשר. והחוכמה מאין תימצא ואיזה מקום בינה, אשר אדם מצא חוכמה ואדם מפיק תבונה מרב טובך אשר צפנת לרעך, פעלת לחוסים בך, ירגעים מדי שם ביתך ונחן עדניך תרכב. מנוחה נכונה בשבעה עליונה תחת כנפי השכינה במעלת קדושים וטהורים, אזור הרקיע מאירים מזרים חילוץ עצמים וכפרת השמים, והרחקת לשעבי הקרבת ישעבי חמלה וחנינה, לפני צור שוכן מעונה וחולק דאבה לחיי העולם הבא. שם תהיה מנת ומחיצת ישיבת נפש השם הטוב וחכם הכשר והשלם, הרב מורנו ורבנו הרב יהודה בן הרב דוד אשכנזי שנפטר כיום מחר. רוח אדוני תניחנו בגן עדן, ולכם ברחמה ורחם עליו ויחוס לחמון עליו, סעים ידהו וכל בני ישראל שכבים עמו, בכי רחם וכן יהיה רצון בנו אמר אמן. נפשו צרורה מצרור החיים. נעמוד כולנו לשיר התקווה. כל עוד בלבב בנימה נפש יהודי הומייה קדימה עין ציון סופיה Oh Lord, Je voudrais remercier le Rav Ben Ezra et Ephraim. Je voulais juste dire, je crois que si Manitou avait été là, il aurait bien aimé. Je voudrais aussi vous rappeler que demain, à la même heure, nous avons encore une soirée avec... למה אני מדברת צרפתית? סליחה, רציתי לדבר עברית.
אבל מחר באותה שעה יש אזכרה בצרפתית עם הרב יוסף אתון והרב אליקים סימסוביק, אז תהיו פה גם בצרפתית. אוקיי, תודה רבה. כולכם בראש.